שיחה מעניינת, כמו כל השיחות. ביידיש ונתרגם. In Eintrekker Sedre, הסדרה העכשווית ומילולי. ורדרצייל מסופר, ואברהם אבינו, עוד אונגזוקט אליעזר עבדוי, שאברהם אבינו ציווה לאליעזר עבדו, אל ארצי ואל מולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. ונבשילס אליעזר, ועל שאלת אליעזר, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת, השב אשיב את בנך גומר. אולי האישה לא תרצה ללכת, אז האם אני אוריד את בנך אל הארץ אשר יצאת משם? ותברום גנטפר את אברהם ענה, ישומר לכו פן תשיב גומר את בני שמה, השם גומר ישלח מהלכו לפניך, ולקחת אישה לבני משם. ישמר לך פן תשיב, השם ישלח מהלכו, ואתה תצליח לקחת אישה לבני משם. הרגע התחלנו. מעולה. תודה רבה. Weiter in der Sedre, wo es wird erzählt, wie Eliezer und Frau Besuel übergesucht, direkt von Avraham zu ihm, בהמשך הפרשה, מסופר שאליעזר לפני בתואל חזר את הדברים של אברהם אליו. אליעזר חזר לו מה אברהם אמר לו. שתית כתוב, ויאמר אברהם אליי, ויאמר אליי, אברהם אמר אליי, השם אשר גומר, אשר לקחני מבית אבי, לא יודע מה, ישלח מהלכו איתך והצליח דרכך ולקחת אישה לבני ממשפחתי. דיוק. פה כתוב מהלכו איתך. וכשאברהם אמר לו, הוא אמר לו, ישלח מהלכו לפניך. דפן, פשטיין. צריכים להבין, פרבוסת אליעזר משנה גוון, פולושן אברהם. למה אליעזר משינה מלשון אברהם? הוא נמשתות תשלח מהלכו לפניך, במקום תשלח מהלכו לפניך, או תרגזוק תשלח מהלכו איתך. למה הוא אמר בלשון הזה? כן, נתפרן, אי אפשר לתרץ. אז דוס איז ניט מר ויה שינוי לא שון. אי אפשר לתרץ, שזה אולי לא יותר משינוי לשון. הוא סתם אמר, זה אותו עניין. הוא אמר לפניך, איתך, מה ההבדל? כאילו הוא לא ירד ל... לא שינה משמעות. בדיוק. Das bei nicht, ולא רוצה לעשות פה. was beit nicht dem Teichen שלא מחליף, משנה את התוכן. ובמזה בפסוקים זיינן, ובמזה אז בפסוקים, שרואים שבפסוקים זה נמדו כמה וכמה שינוי לשון. רואים שבפסוקים יש כמה שינוי לשון. אליעזר, אליעזר וירתריברגזוק דברי אברהם לגבי דברי אברהם עצמו. רואים, אם תסתכל בכתובים, רואים כמה לשינוי לשונות. איך שאליעזר אמר את זה ואיך שאברהם אמר לו. לא משמעות. אז אותו דבר פה, אתה יכול להגיד, אז הוא אומר, אי אפשר לתרץ ככה. למה? אולי נגיד ככה, שזה לא משמעותי. ואני שואל עם פרידיקר סדרה, בסדרה הקודמת, פרשה הקודמת, אז רש"י בפירוש על התוירו, רש"י בפירוש על התוירו, אין לכם שינוי. רש"י נעמד על שינוי דומה, הוא נרקלרתם, והוא מסביר אותו. כי זה מבואר, עש האלוקים יתהלך נוח, ובאברהם הוא אומר, אשר התהלכתי לפניו. כתוב את האלוקים יתהלך נוח, באברהם כתוב, אשר התהלכתי לפניו. נוח היה צריך סעד לתומכו, אבל אברהם היה מתחזק ומהלך בצדקו מאליו. זאת אומרת, כתוב את האלוקים יתהלך נוח, משמע שהאלוקים עזר לנוח להתהלך. כתוב, אברהם אומר, אשר התהלכתי לפניו, אז הוא אומר, התהלכתי לבד, יכולתי לבד ללכת. is der von מוכח, וזה מוכח, אז der שינוי von אס ולפונוב, is a חילוק in תויכן. וחודר את הפירוש אויך על דרך הפשט. ושם כתוב, אלוקים אשר התהלכתי לפניו, אז אני חשבתי שזה, אני מה שכתוב, את האלוקים יתהלך נוח. את, לא לפניו. זאת נוח יתהלך עם האלוקים כאילו. הוא עזר לו. עזר לו. ואברהם יתהלך לפני האלוקים. יתהלך לפניי ויהיה תמים. יפה, אז זה לפניו.
אתה רואה שרש"י מתייחס לזה. אתה רואה שרש"י מתייחס לזה. אז אצלנו איתך זה ביחד איתו נותן לו עזרה. כן, הוא שאומר לו, ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך, או שאברהם אמר לו, ישלח מלאכו לפניך. אתה תסתדר לבד, כאילו. יש פה שתי, כן, יש פה שתי, בדיוק. דווקא לפניך זה להפך. לפניך, הוא יפתח לך את הדרך. איתך זה כרע. אברהם לא צריך אותו. ישלח מלאכו לפניך. לא, לפניך להפך. המלאך הולך לפני אליעזר. ופותר את כל הבעיות. נכון. ואז אליעזר אמר, איתך, איתי. נכון. לא, יש גם לזה, גם לזה. בוא נראה. פה זה משהו אחר, אוקיי. זה אליעזר אומר, נכון? שהוא מספר לבתואל. כן. ילך מלאכו איתך, זה אליעזר אומר. שהוא אומר מה אברהם אמר לו. אברהם אמר לו, אתה צריך עזרה. בוא נראה. ואליעזר אמר, אני לא הייתי צריך עזרה. בוא נראה. עבד אברהם יותר גדול משליח של המלאך. לפניך זה העניין שהוא יותר נעלה. לא, המלאך יותר נעלה, אבל הוא צריך עזרה. מה שלמדנו בפרשה אברהם הולך לפניו. אברהם הולך לפני השם. אני אגיד לך, בוא נראה איך שזה פה. במה שלמדנו קודם, לפניך זה יותר נעלה, לפניו. שאמרנו על אברהם, אשר הלכתי לפניו. כן. לא. אברהם הולך לפני השם. אז בוא נשמע, בוא נראה, פה זה שונה. תן לרבי גם להגיד משהו. אבל זה מה שכתוב. לפני, מי שהולך לפני הוא הגבר. אין בעיה. אוקיי, לפי זה מובן. לפי זה לא מובן. מי זה המלאך לעומת אליעזר? ספר? אליעזר לא רואה ממטר את המלאך, אליעזר צריך את המלאך. פרבייסן? שב ליד זרעם. אליעזר צריך את המלאך. עבד אברהם, אני לא צריך את המלאך, אני צריך מלאך, אם לא הוואי, אפילו את הוואי אני הולך לפני הוואי. בוא נראה. לפי זה מובן. פרבוז, שטל... אני נוסע למיאמי, הקדוש ברוך הוא מאחוריי, דוחף את המזון. לפי זה מובן. פרבוז, שטל דיכנית רש"י, בפרשתנו הבדם שינוי, צדו שלפניך או מתוך. אם כן, לא מובן, למה רש"י לא נעמד על זה? אם רש"י כבר עומד על זה קודם, למה פה לא נעמד? זה שינוי. מוזמן זוגן, מוכרחים לומר, אז נוח דם ורש"י, עוד שנפריר מפורג, גוון דם חילוק צדיש מדי צבאי לשויניס, קונדם טעם השינוי. אחרי שרש"י כבר ביאר לנו מה זה לפניו ועת, is learning נגדם סיד את פרשתנו, שאנחנו יודעים את פרשתנו, is שאין מובן מאליו דר טעם, מובן מאליו הטעם, פרבוס אליעזר עוד משנה גוון פון דברי אבו. זה מובן שזה כבר מובן לנו לבד, בלי ויכוח. תהיה 5 למקרא. משם נבין לפה, ורש"י לא צריך אפילו לפרש את זה. יש למר דר ביור את זה. פירש את ההבדל ביני. פירש כבר, אז אתה תבין לבד. נרחילוק אין טייץ ותכן צבישנו איתכו ולפניכו טייץ, חילוק בטייץ. איז פושטן כמשמון. איז פשוטן כמשמון. פשוטן כמשמון. איתכו מיינט מתדיר. מה זה איתך? איתך. כמו שהילדים אומרים. אימתך. ולפניכו פרדיר. לפניך, זה לפניך. לפניך, לפני אתה. לא סייז. נשלח מלאכו איתך מיין. אז der Malach wird gehen zusammen mit Eliezer und ihm helfen durchführen die Schlichus בהצלחה. שהמלאך יהיה איתך, יסייע לך. לשון רש"י הנ"ל, בהניחן סעד לתומכו. כמו שרש"י אמר על נוח, שהוא אמר... את האלוקים יתהלך. את האלוקים יתהלך, מה זה? את האלוקים עם האלוקים. אז האלוקים היה לו סעד לתומכו. שאין כי נשלח מחר לפניך מיין, אז der Malach wird gehen פרויס. מה זה פרויס? כי המלאך קדם לפניו. פרויס זה לפניו, נו, תרגום של לפניו. לפניו, אוקיי, פרויס. Und versichern von früher die Atzloche von Eliezer Schliches. ויוודא. יוודא, בדיוק, יבטח. יוודא. מקודם את ההצלחה של השליחות של אליעזר. זה הבא לפניך. שלח מחר לפניך, הוא כבר... אז דוסי זה חילוק איקרי, עם איפן הפעול והצלוחה. מעניין. לא, אבל אצל אברהם, שכתוב, אשר התהלכתי לפניו, אז שמה כאילו אברהם הסתדר לפני הקדוש ברוך הוא, לפני המלאך. לא צריך עזרה. לא היה צריך עזרה. לא מדובר על עזרה שהוא צריך. שם מדובר על להתהלך עם השם. או בדיוק. להתהלך בהלכות שלו. בדיוק, שם מדובר על זה שאברהם מתהלך. פה הוא שולח את המלאך שהולך. זה ההבדל. אם המלאך הולך, אתה מבין, המלאך הולך לבד.
או שהמלאך הולך איתך, ושם זה מדבר על אברהם או נוח עצמו. וזאת זה חילוק עיקרי עם אופן הפעולו והצלוחו. זה חילוק עיקרי באופן הפעולה וההצלחה. In dem ersten Fall, במקרה הראשון, is der עיקר, העיקר זה פעולת ההשתדלות מצד אליעזר. וואו, זה חילוק עיקרי, למה? במקרה הראשון, העיקר זה הפעולה מצד אליעזר. נורדר מלאך וצוגבן, הסיוע, הסעד לתומכוי. הזין השתדלות, זה מצליח זין. זאת אומרת, שהוא אמר, שלח מלאכו איתך, זאת אומרת, העיקר זה הפעולה וההשתדלות של אליעזר. ובא המלאך וסועד אותו. לוקח את הפעולה שלו ומצליח אותה. או באר שלח מלאכו לפניך מן. מה זה לפניך? אז דר מלאך ותנית נור מסייע זין. צו אין דר השתדלות. הוא לא רק יסייע ולהשתדלות. נור גרייטזי צו ומכין ונפרזיכר די הצלוחת ונשתדלוס אליעזר פונפרעויס. המלאך עושה את הכל בקיצור. המלאך מאבטח את ההצלחה של ההשתדלות של אליעזר. לפניך, זה לפניך. זה לפניך. זאת אומרת, הוא לא מסייע להשתדלות של אליעזר, הוא מבטיח את לעשייה. לא. העיקר שם, קודם זה העשייה והוא סיוע. פה העיקר זה המלאך ואליעזר עושה את ההשתדלות. ואליעזר עושה השתדלות. זאת אומרת, יש הבדל אם אני... מי העיקר? אם העיקר זה ההשתדלות, ואז יש לך סיוע מלמעלה. להשתדלות שזה יהיה מוצלח. או ההצלחה מובטחת לך, רק תנקוף אצבע. תנקוף אצבע. ההצלחה כבר מובטחת. זה כמו, זה מזכיר לי, שמעתי, אני לא זוכר מתי, זה נראה אולי בשם הבוחס שלי. אולי לפני, לא יודע, מזלמן גופין. אז אומר, דיברו על אמונה של, זה אומר שהוא חיתן את הילדים, הוא אומר, חיתן את הילד הראשון, אז אולי, איך הוא יעשה את זה? אז הוא אומר, התאמצתי, הקדוש ברוך הוא עזר. הילד השני, אז הוא אומר, איך הוא אמר? אז... התאמצתי קצת, הייתה השתדלות. הילד הראשון הוא אמר, יכול לעשות משהו נכון. כן. קטן, כי הוא לא... לא, אני לא מדבר על הגודל. השתגע, בסוף הוא אומר, עברנו את זה ככה שוב. כן. בשני כבר אמרתי, בוא נלך, איך אומרים? אנחנו מנוסים. אני סומך על הקדוש ברוך הוא, אז הוא עשה ואני עזרתי לו. אני אומר, בשלישי עמדתי בצד, אמרתי רק אני לא מפריע. כאילו... כמו שאומרים בילד ראשון, אתה קונה מדחום לאמבטיה לראות את החום. ילד שני אתה בודק עם האצבע. ילד שלישי אתה זורק את הילד לאמבטיה. זה כן. יהודי שסיים לחתן את 12 ילדים. מה? יהודי שסיים לשתף. הוא עושה מסיבה גדולה, הוא אמר, אני אגיד לך דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא לא עזר לי. הוא לא עזר לי. זה אותו עושה מסיבה. אני עזרתי לו. הוא לא עזר לי, הוא עשה את הכל. מה, נו? אז זה בדיוק פה, זה בדיוק ההבדל. אם אני אומר איתך, מה הכוונה? שהמלאך בא, עיני אלוקים איתך, מסייע העיקר מה שאתה עושה, ויש לך סיוע. או לפניך, זה מובטח מראש. רק מחכים שתעשה, כמו אחד שאומרים, למה הוא לא זכה בלוטו? כי הוא לא קנה כרטיס, אבל כאילו היה כבר כתוב שהוא יזכה, רק תקנה כרטיס. דוסיס אברום, גיוון אויסן מתזוגן, תשלח מלאכו לפניך. זה מה שכוונתו של אברהם הייתה. אז די הצלוחת von אליעזר בשליחותו soll sein in ein Neufen, אז der Rebester בוורנט מלכתחילה, שהקדוש ברוך הוא מאבטח מלכתחילה, עושה בטוח, אז די זך soll sich אופטון קוראו, און שווריקייט, ונזוי אז תקי גיוון, שהדבר יהיה בלי קשיים, וככה באמת היה. סי גלייך בהם און הייב, von מלאך העניונים, ניד, בין אם בתחילת המהלך העניינים, און קומנדיק, אין הרם נהריים אל באר המים, מיד שהוא הגיע לרם נהריים, לעבר באר המים, אליעזר ניט, גדר, צברתן אפילו, הוא לא היה צריך לחכות, והנה רבקה יוצאת, מיד רבקה יוצאת, ותראה מזה דוסיס ניט גיוון כי אם תצוף עם אליעזר סתפילו, הקרנה לפניך היום בשלימותה, זה אפילו לא היה כתוצאה מהתפילה שלו, למה? ואורם דר פוסוק זוגת, והיו טרם קהילה לדבר, והנה רבקה יוצאת. ממש צריכה לשלוחים, סגי. נוח אידר אירות פרנדיק דין תפילו. אתה מגיע לאיזה מקום, אתה עכשיו מתחיל להתפלל. הרב דאג לך לפני שאתה מתפלל בכלל.
אתה עוד לא התחלת, לא צריכים את התפילה שלך. רק הלכת, כבר יש. לא, צריכים את התפילה שלך, אבל עוד לפני התפילה. אתה משווה את חרן לאחי עזר? זה בקטנה. צריך לדור אז מלכתחילה גיוון, אויז גשטלט מלמיילו, הזיז אולקומן, בלד נוח אליעזר, אונקום, שהיא תגיע מיד ביתו של אליעזר. ונזוי סי מצד אליעזר, וסבירה שיזוג תקופת עליה דרך. זה גם בין מצד אליעזר, ונסי מצד רבקו, הזיז אויז מבייס באיפן, אז ויהי, הוא טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצא. זאת אומרת, זה סודר מקודם. זה סודר כבר מקודם. שהוא יבוא, והיא לו קפיצת הדרך, והיא בדיוק תצא והכל, והם יגיעו ביחד. יש לימר, אז דוס אבייה, לרבשטר, עוד גיברת, מתביע סריב כבר לבאר, ביז סיום תפילה של אליעזר, יכול להיות שהיא הייתה, כתוב, והיא טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת. יכול להיות שרבקה תבוא קודם. למה? אז גיוון נורצו לבדם, אז דוח דם סימן, ואירות פרזיך, אונגיצייכן, בתפילוסו, איזו לרקנן ויסן, אז אי או איש אשר איך לבן נדעים. אם הייתה שם קודם, אז זה לא... אם הייתה שם קודם, אז זה לא היה, אז הסימן לא היה טוב, זה רק לעזור לו, לסייע לו בסימן. כי מה הוא אמר? אם עכשיו האישה תבוא, אז הקדוש סידר את זה שבדיוק עכשיו היא תבוא. אבל בעצם היא כבר הייתה הבאה קודם גם. או בעצם קומן, בשביל מבורן גבורן כנל, נוח עדר אות מסמל גבר. עצם הביאה שלה כבר הייתה כבר קודם. לפני שהוא התפלל. אתה מבין? מה? יצא קודם, צריך לצאת קודם. לא, השאלה אם הוא גורם לזה, או שהוא... הוא בכלל לא גרם פה. הוא בכלל לא גרם. אבל להיות שבתפילה שלו הוא אמר, שהוא עשה סימן, שאם היא בדיוק תצא, אז הקדוש ברוך הוא סידר שהיא תצא, אבל בעצם... יצא כבר לפני. היא לא קשור לתפילה שלו. או שהוא כיוון לדעת הקדוש ברוך הוא. לא רצו להרוס לו את הסימן. למה זה עשה? מה התפילה שלו עשתה? האם התפילה עשתה או ה... תקרא 16. סימן מה עשה? טוב, אני חייב לעבוד. שימו את זה שם נכון. שקפצה לו הדרך. לא, קפצה לדרך זה אחרי הוא אומר את זה ב-16 בחלק השני, אבל בפשוטו של מיקרו. קפצה לו הדרך כדי שהוא הגיע לשם שהיא יוצאת כדי שיהיה לסימן. היא הייתה יוצאת כך או כך. אתה אומר שגם שקפצה לו הדרך, זה בשביל שהסימן יקפוס. גם זה, שתיהם. גם שקפצה לו הדרך וגם שרבקה בדיוק הגיעה. לא, היא בדיוק הגיעה, קפצה לו הדרך כדי שהוא יגיע באותו זמן שהיא יוצאת. כן, שתיהם ביחד. קפצה לו הדרך והיא בדיוק יצאה כשקפצה לו הדרך. הוא אומר את זה ב-16. בוא נראה 16. בחלק השני. במדרש, איתה של אליעזר נענה במענה פירש, כלומר, שזה בכללות, אבל כשנענה באופן שטרם קילה לדבר, הרי זה יותר על ענן. מעלה ללדת, אבל זה במדרש. זה במדרש כתוב שזה התפילה של אליעזר פעלה, אבל בפשוטו של מקרא, הרי זוהי הוכחה שאינה תוצאה מהתפילה, כי פשוט העניין שיציאת רבקם ביתה הייתה לפני שהתחיל להתפלל. מה שכתב רש"י, שנזמן לו רבקה בתפילתו, אין הכוונה שפעל זה על די התפילה, כי שהייתה הצלחה, קרה נס ונזמן לו רבקה באמצע תפילתו, אבל זה לא שהתפילה פעלה. מה, את היציאה של רבקה? גם את היציאה של רבקה. אפילו את היציאה. את היציאה ודאי שלו. כן, הוא התפלל אחרי זה, אבל זה כתוצאה ממה שאברהם אמר, הנה מלאכי לך לפניה. אוקיי, אנחנו ב-133 למעלה. מדברים על שאליעזר אמר, הנה מלאכי, ישלח מלאכו איתך, ואברהם אמר, הנה ישלח מלאכו לפניך. מה ההבדל? ועל דרך זה, הנה רבי שמעון גם הגיע, כאן הספר. רבי שמעון, בוקר טוב, יש לך פה ספר. ועל דרך זה באמצע העניין והדברים. יסמישס בסואל. אולט ויבולט, בוקר טוב. מעקב זין למשידוך, יסבא מלאך ואמיתו. עכשיו הרב אומר ככה, עשייתא דשמיא הייתה ביציאה לשליחות. עכשיו ההמשך, פתאום בא בתואל, ובא לעכב. המלאך העלים אותו. ונזויך בשים העניין. ואין אליעזר עוד גבול, תזריב כוזל בלייך גיין מיתם. שאליעזר רצה שלא לחכות, תשב אתה הנערה איתנו ימים או עשור ואחר תלך. ניט ויחיה והמזין משתנן, אז תשב הנערה איתנו ימים גומר. מונדרוף, נתגיוון דר אנפר, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. או טריפו דה תכף גנפר תלך.
אז גם בזה, רבקה תכף אמרה שאלך. זה מסתובב מכל הכיוונים שהייתה פה הצלחה לשליחות. דלכורו, מן גפינטנית לא מוצאים, אז אליעזר עוד מתרפריר בכלל גירת וגנם שידוך. אליעזר לא דיבר איתה על השידוך בכלל. הוא ראה אותה, נתן לה את המים, הלכו הביתה, הוא אומר קידש אותה. בסדר. לא, הוא אומר אירוטיר בלויס גיגבן מתונס ותכשיט עם חולו, באופן אז איזול אובן צייט אפטרחטן נונריין טרחטן מדם. הוא נתן לה מתנות, אבל הוא לא אמר לה על מה מדובר. הוא נף על פי כן, נסגלייך באים פרגן, עיר צי זי איזמסקי מפן שידוך, עוד זי גזוגת אילך, ונבירה שיזמו יסיף ומפרש אלך מעצמי, ואף אם אינכם רוצים. תן לחשוב. אישה הולכת להתחתן, בכל אופן. טוב, היא הייתה בגיל 3. השאלה היא אם היה לה כוח לחשוב או להחליט או... אחרי מה? אחרי כזה מתנות? לא, בכלל בנושא, בנידון. לא, היה לה. דוסייסט, נראה בשטעות הזה גמחת, אז זי זול מסכים זין אונקיין השתדלוס מצד אליעזר. הוא לא עשה שום, חוץ מהמתנות, שזה לא קשור לשידוך. זה עשה אוטומטית. אוטומטית. זה הרבי אומר לנו, כל אחד שעושה את השליחות של הרבי, של הקדוש ברוך הוא, שאתה עושה את השליחות, הנה, איך הלשון? ישלח מלאכו לפניך. אתה תדע לך, רק תעשה. רק תעשה, תראה מה זה, רק תעשה, זה לימוד חזק. מה זה? מחלק מתנות. זה חלק מתנות. לא, אפילו זה אתה, גם אולי מחלק. תראה, מצדך אתה צריך ללכת, אולי גם להתפלל, לחלק מתנות, אבל תדע לך שהמשחק מכור מראש. אם אתה עושה, אתה מצליח, זהו. זה כבר לפניך. על פי זה, ואויך ורשטיין, ואם מישהו מפריע לך, יעלים אותו. אם מישהו זה, הכל. על פי זה, ואת מנויך פרשטיין, פרבוס, אליעזר, 133. עוד משנה גיוון, פון דברי אבום ולזוג תשלח מלאכו איתך. עכשיו שאלנו שאלה, למה אליעזר שינה? ואמר, ישלח מלאכו איתך. ואי בסואל, וול זכנית אונגיון ומנזל לך ריד, ישלח מלאכו לפניך. אצל בתואל, לא יבין את השפה הזאת. זה היה אוירס דתויו, בלי קיילים דתויו. אתה חייב, בלי קיילים דתיקון. חייב להלביש את זה. אתה לא יכול להגיד, תשמע, יש לי שליחות וזה, זה לא מובן, לא יכול להיות. שב, ישראל. שב, ישראל. משעס אליעזר. עוד גירת. מתבסו על בשעה של אליעזר דיבר עם בתואל. ונגיבולת או בנפניהם זין הסכום מאיפן שידוך, והוא רצה את ההסכמה שלו על השידוך של רבקה, עוד כן אורט נית צודר ציילן, אין שום מקום לספר, אז אברום עוד גזוק תשלח מלאכו לפניך. אין שום מקום לספר שאברהם אמר ישלח מלאכו לפניך. למה? מה? אין שום מקום לומר שאברהם יגיד לו ישלח מלאכו לפניך. זה יקבל אצלו. יפה, ואז בדית כנל אז ביזך ואת אופ גיטון ורן נוח קוידם, שזה יראה כאילו הוא אומר לו שאברהם אמר לי הכל סגור. מה בתואל יגיד? אתה הולך לשליחות, אתה בא לראש העיר, אתה אומר לו, תשמע, בעצם אני עושה פה את האירוע, זה סגור כבר, בוא תחתום לי. תבין, מה ראש העיר יגיד? עזוב, בוא, הבטחי. אבל באמת, שאתה בא, אתה יודע שהכל סגור. פר אליעזר סקומן, ובלי זין השתדלוס, אפילו בלי ההשתדלות שלו. וייל, אוי בזוי, אבל בסואל גטיינת, היה טוען, צובוס די גנצה רייד ומסר מאטן מיתם. לדבריך, עוד דוחדר מלאך שאין אלץ אובגיטון. היה אומר לו, מה כל המשא ומתן פה? המלאך כבר סגר את זה, גמרנו, סגור העניין. אתה לא צריך אותי. לריברות אליעזר גמוז משנת זין זוג משלח מלאכו איתך. אליעזר שינה ואמר ישלח מלאכו איתך. על פי הנ"ל יומתק נוח השינוי בדיברו של אליעזר. יומתק עוד שינוי. אנדרש וידוסיס גיוון למייסה. שונה ממה שזה היה למייסה. למה? כי גבן
Okay, bוא נראה. gegeben hat dem Riv, ot Rivkon dem Nezem Zov noch eider hat bei ihr gefragt, was miat. לכן מובן למה, מה זה? השינוי בדיבורו, בדיבורו של אליעזר, שהוא נתן את הנזם זהב לרבקה לפני שהוא שאל. זה מה שהיה במייסה. ובאי דרצלן וגם zu בסולן, כשהוא סיפר את זה לבתואל, הזהירה שיזוק שינה הסדר, שלא יתפסו בדבריו ואמרו, איך נתת לה ודאי אינך יודע מי. אז הוא לא יכל להגיד לבתואל, נתתי לה נזם זהב, בקע משקלו, שהוא לא ידע מי. זה על סמך המלאך. דוס עושה לי איזה עוד גיגם נריב קנדים התונס נוח עידר, ערות גבוס מי היא. זה שהוא נתן את זה לפני שהוא ידע מי. איזוויל ויסנדיק אז דברו, מות גזוק, תשלח מלאכו לפניך. הוא ידע. ומפרט זה אינדיק אז טרם כלל לדבר עם נריב גאו יוצאת, הוא גם רואה שזה מתממש. הוא נזיות צריך יפירת בעתם צומסים, והתנהגה לפי הסימן שהוא אמר, כן. מי שמשקיע. כן, הנה, קר וגם לך שב. אותו שנפרשטנן ונגבוסט, הוא הבין וידע. אז דוס עוד מלך בפורן פון פרויס. זה המלאך סידר מראש. ובמילא, איזר גיוון זיכר אז הצליח הקדוש ברוך הוא. היה בטוח, זה היא. זהו, הוא נתן לה את המתנות. זה מבחינתו. זה מבחינתו. שאין כן leiten איפן ויערות הסגיזוק בסול, שהוא אמר את זה לבתואל, והוא אות משענה גיוון. איפה נשלח מה לא יכול לפניך, לא, אתה. ששינה משלח מה לא לפניך, או יפלח מה לא יכול איתך, אות כן אות נית, עזה זיכרקאית. אין שום מקום לכזה ביטחון, תראה מה זה. ביז צו גבניר, דימתונו אסנוך עידר וייס מיהי. אין לזה מקום. ובמילא שינה סדר שלא יתפסו בדבריו ואך נתת חובו. אתה יודע מה זה? לפעמים אתה יושב, אני אתמול ישבתי, לא, זה, עם פוילישרס. חשבתי לעצמי לפעמים שאתה מדבר עכשיו, אתה הולך לדבר על הרבי, יש דברים שאתה צריך, אתה לא יכול לדבר כמו סגנון חבדי. הם לא יבינו על מה אתה מדבר. כשאתה מדבר על הרבי, יש לך זה, והם לא בקטע, זה אותו דבר. הוא לא יכול להגיד לבתואל דברים שהוא, כשאתה הולך לחור במבצועים, אתה לא יכול לא יפנה מסקבל. כן, חייב שהוא יבין גם מה אתה אומר. חייב שהוא יבין מה שאתה אומר. אנחנו באמצע שיעור עוד כמה דקות. באמצע שיעור. ומה הבעיה שהוא היה פועל ככה ואומר לו, שהמלאך זה וזה לא, בתואל לא מבין. למה? הוא אמר אין מקום למשא ומתן עם המלאך. לא, אז הוא אומר לו, אז מה אתה בא? כאילו אין מקום, אתה מרחף. אתה לא רציני. נתת לה לפני שסגרת, אתה נורמלי? אתה לא בן אדם. אתה מכוכב אחר. מה אתה? השתגעת. לא נהוג במחוזותינו. כאילו אולי הוא מקבל את זה. אולי מבין את זה. אולי מבין. מה? המתנות. מה? המתנות. הכל. אם הוא אומר לו, שמע, זה הכל סגור, בוא, תביא לי אותה. איך מפה? למה אומר המלאך, אברהם סידר? מה? לא מובן. מה, אתה בא לראש העיר, אתה אומר לו, תשמע, כתבתי לרבי. לא, אבל ישלח מה לא רואה ככה, הבת של המלך מצרים הלכה אל למות שפחה. יפה, אני אומר, אתה בא לראש העיר. אברהם אמר שאלוקי, אתה אומר לראש העיר, שבא מהרב מלובביץ' בעצמו. כתבתי באיגוס קוידש, יצא לי תשובה, אני פה, אני צריך עכשיו את התקציב. התקציב, תחתוך לי מהעירייה את התקציב הזה, זה שלי. זה בכלל שלי בכלל. יש גם עניין שזה יעבור בדרך השתלשלות. בדיוק. כשזה יעבור, בשביל שזה יעבור בדרך השתלשלות, ההשתלשלות לא מקבלת על למעלה משתלשלות. הנה הוא אומר את זה, עכשיו באמת. זה מה שהוא אומר. בדיוק, הבנתי. בואו נראה. דריבר אותה אליעזר גמוס נשענה זין, זוג נשלח מלכו איתך, על פי הנ"ל יומתק נוח השינוי בדברו של אליעזר. זה כבר למדנו. איפה? אף על פי אז בפשטוס וגולוי, אות אליעזר ניט דרצל דם פרט ונשלח מלכו לפניך. אפילו שפשוט וגלוי, אליעזר לא אמר לו את הפרט הזה, ישלח מלכו לפניך, נכון? הוא לא אמר לו. אות רובר דם עניין מרמז גיוון. תשמע, הוא כן אמר לו מבא מהרבי, אתה מבין? הוא רמז לו. ובמילא הסדר שינוי נוח קלנר. במילא השינוי הוא יותר קטן. דרמית, פוסרות צוגלייק דיברטר
וישלח מלאכו איתך והצליח דרכך. צד אחד הוא אמר, הוא לא אמר לפניך, אבל הוא אמר איתך והצליח. אז הוא הכניס לו את זה. אתה רואה בתשובה שלהם, מה הם אמרו? מהשם מהצד הבא. יפה, יפה. הוא הצליח לשכנע אותם, אבל בדיבור שלו הוא חייב לעטוף את זה. הוא חייב לעטוף את זה. אתה באמת אומר לו שאתה צודק, אתה מדבר מהפרקטיקה, אתה אומר לו באמת שמה. ולכם מנגפינטנית בפירוש בדברי אברהם. לא כתוב והצליח. ועל דרך זה, על שידוכים, אברהם. שידוכים אתה ישן. ועל דרך זה, ונרות איבר דרציילט, זין תפילו, או תרמויסיב גיוון על לשון תפילתו, השם אם ישך נא מצליח דרכי. מעניין, גם בתפילתו. לא, שהוא סיפר להם. כשהוא סיפר להם גם אמר, השם אם ישך נא מצליח דרכי. למה? כי הוא הוסיף את המילה הזו, הוא מצליח. דר ביור אין דם, הביור. אתם צריכים להיות שמה. דר אמסר בדייט, פונצלוחו איז, האמסר בדייט, מה זה בדייט? בדייט הדגשה. ההדגשה האמיתית של הצלחה, is nicht wie der Mensch is מצליח durch יגיע. לא שאדם מצליח על די יגיע, no, was der Oibester gibt dem Menschen. לא, der אמסר בדייט פונצלוחו. המשמעות האמיתית. משמעות אמיתית, אוקיי. של הצלחה, זה כשהקדוש הוא מצליח את הבן אדם. על דרך וישתת ביוסף, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, השם מצליח בידו, ואשר הוא עושה, השם מצליח. זאת אומרת, מתי זה המשמעות האמיתית של הצלחה? זה לא... נותן לו את זה. בדיוק, זה לא... להתייגע בשביל. כן, אתה יכול להתייגע ולא להצליח. הצלחה זה שהקדוש הוא מסייע בידך. אתה תתייגע ויהיה לך סייעתא דשמיא. לא, זה מה שהוא אומר. לא, זה מה שהוא אומר, אלא... הוא אומר שהמשמעות האמיתית של ההצלחה היא כאשר הקדוש ברוך הוא נותן לך לאדם והוא לא צריך להתייגע. לא צריך להתייגע, אוקיי. זאת אומרת, עושה קצת ורואה הרבה. אפילו קצת ורואה הרבה, אוקיי. לא לפי היגיעה. על דרך זאת, אליעזר מדגיש, והשם הצליח דרכי. מה זה השם הצליח דרכי? שמיד מצאתי. שמיד מצאתי. הוא להוסיף, אז לא סיז מר וידר אויפטופון יגעתי ומצאתי. זה יותר מהחידוש של יגעתי ומצאתי. למה? דאף על פי הסדר מצאתי שלא לפי ערך היגיעה. באמת שמה זה מצאתי? זה לא לפי ערך היגיעה. זה מה שאני חשבתי קודם. בדיוק הלשון מצאתי, לשון מציאה, על דרך, והיא מציאה ועסקונט בלי השתדלות, על דרך מה שמציאה מגיעה בלי השתדלות, נית מר וידיתירכי הכי מועד עצמון אויף במציאה, לא יותר מאשר התרחה להגביע את המציאה, פונדסווגן, הסדר יגעתי ממש מכריח דמצוסי. היגעתי מכריח את המצאתי. נכון שהמציאה שלא בערך, אבל לא עשה משהו. עשית משהו. מה שאין גדרינו מפונצלוחו אמיתיס, וואו. He's nicht verbunden mit avodas Sodom, nor dos is a matona milamailo. זה בכלל, ברוכה והצלוחה. ברוכה והצלוחה. למדת שהצלוחה... שמעתי ברכה זה רגיל, לא, שמעתי שברוכה זה פירוש של ברכה, והצלוחה זה למעלה מדרך הטבע. יפה. איך מזמן שמעתי? זאת לא סתם הרב אומר ברוכה והצלוחה, ואתה אמרת לי שהצלוחה בגמטריה מנחם? זה לא אני אמרתי. שנייה, מה זה מנחם? כמה זה מנחם? נו, מם, נון 90, ועוד 80. 48. 138. 138. כמה זה הצלחה? נו, כל הזה הצלחה. צדיק למד 120. 138. לא. צדיק למד זה 120. כן, נכון, 138. הצלחה זה מנחם. אתה אומר ברוכה והצלוחה. מעל... ברכה זה בתוך הטבע, הצלחה זה מעל הטבע. יפה. הברכה זה שאתה עושה יגיעה. והצלחה זה... לכן הוא אמר מצליח. לכן זה הסימן על משיח. הספר, מי ישב שם? אוקיי. קום לפי זה אויס, יוצא לפי זה, אז דיו סוף הוא ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך. כן, בסדר. אין זיך, טרוקט אין זיך, דם זלבן תויכן, וישלח מלאכו לפניך. שאתה אומר, הצליח. מה? עוד ב-135 בקטע הימני השלישי מלמעלה. עד 138 הצלחה. עד הניצחון המוחלט. אז זאת אומרת שהוא אומר, ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך, בעצם הוא תרגם לו את הפירוש המילים לפניך. ישלח מלאכו לפניך. בדיוק. טרוקטין זיך דמצל בן תוכן וישלח מלאכו לפניך. עושה לך את כל העבודה. יפה.
weil der Ihnen von Atzlocho מתונה מלמעלה. ist wenn das kommt durch Matona milmai. In der Fall, die Schaas Eliezer hat ausgebracht, verbesuln, wie Azoi, sein Tfilo, אם יש schon מצליח דרכי, ist נסמל לגבורן. תרגם. בשעה שאליעזר אותה רויז גברחת, הגיש, הביא, לפני בתואל, איך התפילה שלו, אם מצליח דרכי, איך היא התמלאה, אני טרם מחלה לדבר, והנה רבקה יוצאת, והוא אמר לו, שאני טרם מחלה כבר מיד יוצאת, עוד בתואל גלייך גזוק, מיד, מה שאמרת, מיד בתואל אמר, מהשם יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך, רע או טוב. הוא מיד אמר מהשם יצא הדבר, למה הוא הבין? דיבר אותו בשפה שלו, הוא הבין. דוס יזזך, וזוד זיך אופ אין גנצנו מלמיילו בדרך הצלוחו. זה דבר שנפעל לגמרי מלמעלה בדרך הצלחה. הזוי, אז הבנודום כן אינדם ניט אנדרן. לא יכול לשנות. שאדם לא יכול לשנות. אז הוא אמר, אתה יודע מה, אני רואה הכל זה, בוא, אני לא רוצה להתערב פה. 42. על פי המבואר באור התורה שם ששוחט אצלך ממזלה, שמשם בא השפע במהירות בלי עיכובים ודינים. נמתק המשך הלשון בקשת אליעזר, אל תאחרו אותי והשם הצליח דרכי. למה? כי אין איחורים. הוא אומר בכוכבית, על פי זה נמתק, אומרו והוויה, בכל מקום שנאמר והוויה הוא בית דינו, שגם בבית דין שלמעלה הצליח דרכו, מילא בא השפע בלי עיכובים ודינים. אפילו זה לא יתעכב אצל הבגץ. ומה שאמרו, זה כמו טראמפ, תמיד שהוא ממנה את כולם, אין שם שום עיכובים בעזרת השם. ומה שאמרו ונשאלה את פיה ולא הסכימו תכף, אז למה אמרו את זה? אחרי זה עיכוב. כי נחש שלא הסכים אליעזר ייתן זמן לרבקה לפרנס את התכשיטים, אבל בשלא יעשה כן, כי נותנים לבתולה, היה אצלם ספק באמיתות דברי אליעזר. הוא קלקל. זאת אומרת, הוא כבר עשה משהו שלגמרי למעלה, הם לא הבינו את זה כבר. הוא בא לקח את זה בלי הכנה בדרך הטבע. אמר, אתה יודע מה, הכל מוצלח, ניקח אותה ככה, איך שהיא. זה כבר חשוב, רק אולי פה משהו לא בסדר. ואז גם בזה, היא אמרה אליך אפילו שאתם לא רוצים, גם בזה היה. זאת אומרת, אז למה הוא שינה? כבר ענה פה, נכון? כדי שיהיה קצת כדי אופן מתקבל. קצת. זאת אומרת, העביר להם את המסר הנכון, ופשוט בשפה שלהם. והם הבינו את זה. הרבי דיבר ביידיש, הוא אמר להם את זה בעברית. כאילו, שיבינו. למדנו שיחה כזו על ארון אחיך יהיה נביאך. אתה תדבר וארון אחיך יהיה נביאך. אז הרבי אומר שמה, וארון אחיך ידבר. שמשה ידבר איכשהו. יתאימנו ויפה, והארון יתאימנו. היה צריך דברי, אתה צריך לחזור להם גם את המים איכשהו וגם... ככה סוף. כן, יש כזה מושג שאתה מביא במבצועים וזה, אתה מביא וידאו של הרבי לפעמים, כן? לפעמים לא מבינים, אבל עצם זה שרואים את הרבי מדבר ושומעים, זהו. זה פועל. אחרי זה גם תסביר מה הרבי אמר. על פי זה, רטמן אויך פרשטיין, העניין תמוה, לכאורה בדברי אברהם. משעת, לפי זה יובן, עוד דבר תמוה בדברי אברהם, לכאורה. משעת אליעזר עוד גפרקט, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי, שבשעה שאליעזר שאל את אברהם, ואת אברהם הם גאנטפרד ישמר לך, השם אלוקי השמיים ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם. מה הוא אמר לו? דאוי בשטר וצ'יקן המלאך, הוא צריך לשלח מלאך, ואליעזר מבטיח ולקחת אישה לבני. זה בטוח יהיה. נזנית פשטניק, לא מובן. וי כן אברהם פרזיכרן אליעזרן ולקחת אישה לבני משם. איך יכול להיות שאברהם כזה בטוח הבטיח לאליעזר שלקח את האישה, אישה אז דוסיס תלוי ברצונו וחוסה שלו אישו, הרי זה תלוי אם היא תרצה או לא. ומפרט אז אברהם בעצמו את גלייך ממשיך כיוון, ואם לא תובע אישה ללכת עריך וניקית משבועות איזות, הוא אומר. אברהם עצמו אומר לו, אם לא תובע אישה וניקית משבועות איזות, רק את בני אל תשב שמה. אז איך הוא אומר לו בפשטות כזו, ולקח את האישה לבני? מצדך הכל יכול טוב, האישה לא תרצה. בחירה חופשית. דו יסדר אויפטוף ונשלח מלאכו לפניך. זה החידוש, ישלח מלאכו לפניך. אז דוסנם זיך פונזה אורט, רוסיס פריר. זה מגיע מכזה מקום שהוא לפני. איך איפה נגיע סעודום באבידוסה.
was der Fahr ist die Atzloche, זה לפני יגיעת האדם ועודתו, ההצלוחה in dem von Obersten, ההצלחה בזה מהקדוש ברוך הוא, nicht תלויו in der Stadus von Neisse בני אדם, זה לא תלויה במעשה והשתדלות בני אדם. ונזו יוך להידך גיסא, אז der רוצן von הבן אדם כן נתשטרן in der הצלוחה. זה לא תלוי בהשתדלות, והאדם לא יכול גם להפריע לזה. אז אין מי שיכול להפריע. היא אונדריבר, ולכן, אף על פי... אומנם. קיימת בחירה. אוקיי, אף על פי אז זה דו עניין הבחירה, יש את עניין הבחירה. מה אתה... אוקיי, כזה הצלחה, שללת את הבחירה אצל השני, ועוזר פאר, הזדו ליחור או דימג לך פון, ואם לא תובע אישה, יש את האפשרות הזו שאם לא תובע אישה, כמו שאברהם עצמו אמר, וניקית משוע תיזור. עם כל זה, איזו ברור. אז בפועל וצריך אופטון, דריננו לקחת האישה לבני, משם. בפועל זה ייפעל. אז צריך גפינן an אישו ולחבד בויכר זין, צוגן מת אליעזר. בטוח הוא ימצא אישה שתרצה ללכת עם אליעזר. אולי, מה שנקרא בכללי, יכול להיות שאישה יכולה להיות שהיא לא תרצה. מעניין הקטע הזה. אבל אם תימצא שם אישה שכן. שהרבי ממשיך רפואה ממקום גבוה שרופאים בדרך הטבע לא יכולים. אין שום סיכוי. כן. הרבי אומר, יהיה רפואה שלמה. מאיפה? מאיפה הנס הזה? זה להמשיך מלמעלה מהמקום הזה. מהמקום הזה. נכון, משהו מביא את זה מאיפה? הוא אומר, זה מקום גבוה. איך הוא קורא לזה? ניטולו אינדר השתדלוס. לא תלוי בהשתדלות. למעלה מסדר השתלשלות. אז אפילו שיש את הבחירה, זה מעניין מאוד. הנה. להעיר מה שכתב הרמב"ם, שלא גזר ליש פלוני, כל אחד אילו לא רצה. יש שאלה על זה שהקדוש ברוך הוא מעניש את הרשעים שעשו צרות לעם ישראל. עכשיו מצד אחד כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן להם את האפשרות לעשות את המצרים, כן? הקדוש ברוך הוא נתן להם להכות את עם ישראל. אז מה הוא מעניש אותם אחר כך? אז הקדוש ברוך הוא אמר, האומה הזו תעניש את עם ישראל. עכשיו, באומה הזו עצמה, כל אחד יכול להגיד, אני לא רוצה. אז הוא לא אמר אתה, הוא לא גזר על איש פלוני. זה הכוונה, הוא לא אמר שאחד יעשה את זה. אותו דבר פה, הוא לא אמר, הוא לא שלל את הבחירה מהאישה הזו. הוא אמר, אתה תמצא אישה. טוב, זין. ויש לו, יש ספר מאחורה פה. תביא שם את הספר. אדיר, יש שם את הספר. 136. ויש לו, אז דוסי זויך איינר פון די ביאורים, זה גם אחד הביאורים, הנה מים מהחז"ל, במאמר חז"ל יפה שיחתם של עבדי אבות מתורתן של בנים. וייל, בגלל שבנוגע לתורתם של בנים, יסדודר כלל, אז הכל בידי שמיים חוץ מינת שמיים. יש כלל, בנוגע לתורה מצוות ורתנית צוגן המנפונמן של דרינן הבחירה. וואו, בנוגע לתורה מצוות לא נלקח מהיהודי עניין הבחירה. זאת הכל בידי שמיים, מה שתלך זה, חוץ מיראת שמיים, תורה ומצוות שלך, תלוי בך. שאין כי בשליחותו של אליעזר, יסגיבן דיאנוגף ונשלח מלאכו לפניך. שם היה הנהגה, אין הנויפן ונצליח דרכך. די הצלוחה יסגיבן פרזיכר. הצלחה הייתה בטוחה. מלמעלה אפילו דות, אפילו במקום, וסדוסריר טון דמינן הבחירה. ועל יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתן של בנים. זאת אומרת, מה הקטע שאומרים יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתן של בנים? שאצל אליעזר זה היה, זה נגע גם, שיחק גם בעניין של הבחירה. כי הוא אמר לו, בטוח תמצא אישה. אפילו שיכול להיות שכולם פתאום לא ירצו. לא. ישלח מלאכו לפניך פעל אפילו את זה. נו, דרצו פודרן זיך צווי נוי. בשביל זה צריך שתי תנאים. א', מזול זין עבדי אובויס, שנהיה עבדי אבות. מה זה? הנבד וסיזנית כן מציאות בפני עצמי כלל. צריכים להיות עבדי אבות, להיות עבד בלי מציאות. הראות המציאות, ומציאות וסתות אויף, ואפילו גדולויס וכולו. יש לה מציאות, ומציאות שפועלת ואפילו גדולות, או בכל מציאות זה מציאות או עודין. מה שכון אוהבת כון אורע בו. מה זה המציאות שלו? מציאות האדון. זה תמיד אומרים, שאליעזר פתח את פיו, מה הוא אמר? פתח את פיו, אמר, אני רוצה לדבר. מה הוא אמר? עבד אברהם אנוכי.
אתה יודע, יש עוד שאלה מאוד מעניינת, לא יודע אם אתה יודע. כמה פעמים אליעזר כתוב בפרשה? הכל מדובר על אליעזר. כמה פעמים השם שלו מוזכר? 5 או 18? 770. כמה? כמה? הוא כל הפרשה עליו. אפילו לא פעם אחת. אין את השם אליעזר. העבד. ויאמר אל עבדו זקן ביתו, עבד אברהם אנוכי. ויאמר העבד. אפילו פעם אחת לא מוזכר השם אליעזר. בן יכבד אב עבד אדונו. כן. בן זה הולך על יצחק. ועבד אליעזר. שהיה בן 37 יכל להתנגד. כן. ועבד אדונו זה שהוא בא עם כזה עושר וזה יכל להגיד אני... בעצמי. אבל הוא היה עם ביטול כזה גדול, צריך להיות עבד. אז דבר ראשון עבד. ב' דרצו דף זין דר עניין השיחו. אין שיחה אלא תפילה. מה זה שיחתן של עבדי אבות? והקרא ברורה, אז מן כן זיך נתפרלוזן לפני אייגן קוי חויס. וואו, אז גם אמרנו את זה קודם. נורממוז מספל זין צומר בשני. זאת אומרת, העבד, צד אחד היה בטוח שהכל יסתדר, אבל אתה צריך להתפלל. למה? כשאתה מתפלל, זה יפה שיחתן. מה זה מראה? שאתה יודע שזה לא תלוי בך בכלל. אתה בזה מראה, אתה מתפלל להשם, זה תלוי בהשם. דוך דה ביטול מכל וכל, מן הכלי, צודר הנוגף ולשלח מלאכו לפניך ולגעת גומר בדרך הצלחה. ועל ידי הביטול מכל וכל, אנחנו כלי להנהגה שישלח מלאכו לפניך ולקחת בדרך הצלחה. בזה אנחנו כלי. יאללה, חטא. זו שיחה פשוט, צריכים לחזור עליה. אף על פי השיחתן של עבדי אבות, איז איכף ותורתן של בנים. אפילו שיחתם זה יותר מתורתן של בנים. איזו ברעויך שיחתן של עבדי אבות, הריינגשטלט אינטרוסם של בונים, סיזה פרשה שלהם ובתירוסם. שיחתן של עבדי אבות, אבל עכשיו זה חלק מהתורה. ואז דר פון גופו ישראל שטנדיק, זה מובן, אז אויך די בונים כנן דר קרייכן די מיילה פון ורן עבדי אבות. אנחנו כאילו לא עבדי אבות, אבל אנחנו לומדים בתורה את שיחתן של עבדי אבות. אז אתה יכול להגיע גם למעלה של השיחתן של עבדי אבות. דוסיס די אירוע בפועל, ועוסמנם תרויס ופרשה של אליעזר. זה ההוראה בפועל שלומדים מהפרשה של אליעזר. במיוחד פרדי, וואו, זו שיחה של שלוחים. פרדי ולכי אבן זכי גוון צועסק זין זיך בשליחוסום של האבות שבכל דור ודור. רבותינו נשיאנו, בפרט אלה שזכו לעסוק בשליחות של האבות, שמי זה? שבכל דור רבותינו נשיאנו. אינדר אבוידו פון החזקת היהדות והרבצת התורה, כולל יפוצה מנתח החוצה. בעבודה הזו של החזקת התורה. מה ההוראה? זה נפרן הזה לכם, וסמיינן, יש כאלה שחושבים, אז דידוזיק השליחוס בשטייט, בלוי זינדמטון. מה זה דוזיק השליחוס? הם לא אחראים כאילו על הקריאה... כן, מה זה דידוזיק השליחות? השליחות, מה זה דוזיק? ספציפית, משהו כזה. השירות שלהם מתבטאת רק במעשה. אין הם אחראים כלל התוצאות של פעולותיהם. אז הוא לא אומר מה זה דוזיק, בסדר. השליחות שלהם היא רק, או בנוגע דיטריצויס ונזר הפעולה, זה כלל ניט כן בעל הבית. אני צריך לעשות, מה יצא בפועל, ואני לא אחראי. השליח איזה מסכים, אז רדף זין היבר כיגב מנצוד השליחות בכל כוחו. הוא מסכים שהוא צריך להיות מסור לשליחות בכל כוחו. בי זה רות ניט כן מנוחס הנפש. עד שאפילו זה מפריע לו לנוחות הנפש. ניט ער וניט בני בייסר. זה אינדיקטוריות כל היום במילוי השליחות. הוא תלוי במילוי השליחות. אובר, בבדם צוויתן, איבמן דרצוך משפיע זין. על השני שאליו הוא רוצה להשפיע, זה ניט כן בעל הבית. הוא לא בעל הבית, אני מנסה להשפיע על ראש העיר. ותראו את זה, אבל ראש העיר עומד מולי. לא מצליח. כי זה בעל בחיר, הוא בעל בחירה. הוא מנקם נמדית אחריה זין צופיר זיך הפך רצונו הגלוי. אני לא יכול להכריח אותו להתנהג הפך רצונו הגלוי. או יפדם נמת מנדי אירוי פון פרשה של אליעזר. מזה לוקחים את ההוראה. אז אישה משתל זיך הריין אין המצב נאב דה אובויס, שאתה נעמד, תראה זה מה שהרב אומר פה. כן, של עבדי אבות, הביטול מכל וכל, וינבד לאדוני, כמו עבד לאדונו. ונדרצו הזמן מספל אל הקדוש ברוך הוא, הצלחה במידו שלך לסוי, ואז אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא להצלחה במידו שלך, הזמן מובטח. אז מובטחים בזה, אז השם ישלח מלכו לפניך, והצליח דרכך. מה הכוונה? אומר בזיר. נראי בשטר פרזיכר. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו הצלחה בשליחותו, ובמשך דרגנצר שליחוס, במשך כל השליחות, סאי בהליכתו,
sei במקום השליחות גופה, und sei umkehren sich, שהוא חוזר, von מוקם השליחוס, הפרט המסוים הזה שבא. מה שנקרא, הוא סיים את השליחות הספציפית הזו, גם אז. הוא לקח את האישה, זו כנסת ישראל, הוא מקרתר לאישה הקדוש ברוך הוא. מחזירים את האישה לאישה, לבעלה. דוך מאויר זין, על די שמורים הנוח הנידן, הוא נוח הנידן, הוא להירו ביז צומחן דם אידן, הנר להיר השליח פונבין בשם השמיים. זאת הרב אומר ככה, שאתה יכול להגיד, אוקיי, אני עושה ואני לא מצליח, אם תהיה עבד, אתה בטוח תצליח גם להפוך אותו. יש לך ברכה להילחם בבחירה החופשית של השני, אתה מבין? להצליח להפוך את הבחירה החופשית של השני. להצליח, לחדור לבחירה החופשית של השני. הרב אומר, אקר, בדיוק, אקר. לבטל רצונך, פני רצונו, לבטל רצונך. חבל הזמן, בדיוק, אתה יודע מה בדיוק אומר, זה משנה. בטל רצונך מפני רצונו, כשבטל רצון אחרים מפני רצונך. כשאתה תעשה ככה, אתה תצליח לפעול על הרצון של השני. זה כוח רוחני שפועל גם על הרצון של ההוא. איך זה מסתדר עם הבחירה של ההוא? לא נתעכב. לא מעניין. אבל אתה מצליח לפעול על השני. כפסק דין הרמב"ם, אז אף על פי הסדרין הבחירה זה ניקר גודל, הוא עמוד התורה והמצווה. מצד אחד הבחירה זה העמוד הגדול, וזה עיקר התורה והמצווה, זה שיש בחירה. אבל הרמב"ם כתב, כבר הבטיח התורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם מיד הם נגלים. אז איך זה יכול להיות? הבטיח התורה שסוף ישראל לעשות תשובה גלותם, אז זה לא בחירה. אז כמו שאמרנו, שכל אחד בחירתו החופשית, אבל יש פה כוח גדול בעולם שאתה יכול לפעול על הבחירה של השני. אתה הולך לפעול על מישהו בתורה, בעניין של טוב. של האדם עצמו. זה נכון? מה הכל גודל ידוע? אותו שאלה. לא, אבל אחרי הכל... בעצמו יכול להיות באנשים. נכון. רק להגיע למקום שהוא השורש של בדיוק, שהשורש של הבחירה, ושם אתה משבש את אחרי הכל צריך להתפלל. חייב. אתה אומר פה משהו גדול, משהו בשיחה על סוג, משהו... מה זה, פצצה? הבטחה. יש לך התבטלות אמיתית למשלח. שזה מתבטא גם בזה שאתה מתפלל, אז אתה מצליח. נפתח לך הבטחה נפתחת שאתה מצליח. אבי יושב, כן. אבי, יש פה כתבם מבלבל אותם. היה כבר, היה. מי זה אבותינו? מי זה אדוני? יפה. מה אבותינו? זה אבותינו נשיאים. לא הבנתי במקום שלו. אפשר לבקר בפלמחים. מה, פלמחים? שמעת מה הוא אומר? הגיע מפלמחים? מי? כתבם. עכשיו? היה בנס ציונה. הוא אומר וורט בשם מנדל מרוזו. הוא אומר שאומרים בתפילה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מה זה אבותינו? כתוב אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ויעקב, מי זה אבותינו? הוא אומר, אבותינו זה רבותינו נשיאים. כמו שהרב אומר פה, שהאבות שבכל דבר רבותינו נשיאים. ואז אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ויעקב. כן, אבותינו נשיאים זה בעצם, יכול להיות שזה גם חתית. הנשיא שבכל דור, המשה שבכל דור, זה אבותינו. וגם אלוקי אברהם יצחק ויעקב הראשונים. בסדר, יפה. טוב, מה, אנחנו צריכים לחזור על זה, לא? רק בשביל שיחה פצצה. בני, יישר כוח. ברוך, מחר יש שיחה שנייה? פעם שנייה, אוקיי. הלו? ברוך, סיימנו. שיחה חזקה. רוי. עומי, נקדיש גם על זה ונעשה את זה בקדוש משל שמקדיש את זה, הוא אמר. קודש, אדינו איזו רוי דוי. ברוך כבוד אדינוי ממקוימוי. אם לך אדינוי ואוי לך להמציא את חדה וליאור. אמן. מתחיל מניין פה. מתי אתה תעשה אליון? מוצאי שבת. מוצאי שבת? וואו, יפה. יש... יכול לקחת את זה לשם. וורט יפה שמעתי. בנושא השליחות.
ראובן אומר ליעקב, יש שם את הפרבייסן שם, ניקח את זה משם. כשהם חוזרים אומר, תנאו לי. ראובן אומר לו, אם לא אבינו, את שני בניי תמית. למדתי בבית. חללת כבר? מה תאכל? יש לך פה קרקרים וקוטג'. כן. ראובן אומר, את שני בניי תמית. כן. אז רש"י אומר, בכור שותהו זה. מה, בנייך לא בניי? בניך לא בניי, כן. אז למה הוא מקבל את הטענה של יהודה ולא את הטענה של ראובן? מה יהודה אומר? וחדלתי להביא כל הימים, בעולם הזה ובעולם הבא, לא יהיה לי לא עולם הזה. זה יותר גרוע. זה גם הבן שלו. אז ראובן אומר, את שני בניי תמית, יש לו שני בנים ונשארו לו עוד שניים. יש לו עוד שניים. אבל, ומה הוא אומר? תנאו לי, תסמוך עליי. תן לי אותו בידיים שלי, אני אטפל בזה. אבל יהודה לא אומר תנאו לי, הוא אומר, שילך עמי, אני רק שליח שלך. שילך עמי, אני שליח שלך. אם אני שליח שלך, אז אתה למעשה, אתה אחראי עליו כל הדרך. זה השליחות, אני שליח שלך. אז הוא הסכים, למרות שזה וחדלתי להביא כל הימים. זה וורט לשלוחים. יפה. אז עוד פעם, שהוא אומר... תנאו לי. אז הוא אומר לו... הוא אומר יש לו שניים, ונשארו לו עוד שניים. יפה. אבל תנאו לי, תסמוך עליי. תסמוך עליי. תן לי. זה כבר בעייתי. ושם מה הוא אמר לו? של חיימי. יפה. אני שליח שלך. שליחות. זה מה יש פה? בלי גבול, התורה בלי גבול. רואים כל שנייה. סגור הווידאו? אנחנו נסגור אותו.